אחת מתוך 3 נשים תפתחנה שרירן במהלך החיים. מדובר באחת התופעות הנפוצות ביותר בתחום הגינקולוגיה. מהי תופעת שרירנים ברחם? כיצד תוכלי לדעת כי את סובלת מתופעה זו? כיצד ניתן לטפל בה? על כך בסרטון הבא. יש בגוף 2 סוגי שרירים, שרירים שיש לנו השפעה ואנחנו מסוגלים להפעיל אותם, שרירים רצוניים. כאן מדובר בשריר שאנחנו לא יכולים לשלוט בו, שריר הרחם. כאשר השריר מתכווץ, שריר הרחם, הוא לוחץ על כלי הדם שלו, ועל ידי זה גם בזמן הלידה, גם בזמן המחזור החודשי, כלי הדם מתכווצים והרחם חוזר לגודל קטן יחסית. שרירנים ברחם הם גידולים שפירים שנמצאים בדופן של הרחם, ומפריעים כתוצאה מהגודל שלהם לרחם להתכווץ לחלוטין. ולכן התסמינים הם בהתאם. התסמינים הנפוצים לשרירנים קשורים להופעה של דימום רב בזמן המחזור החודשי. המחזור החודשי יכול להתארך וגם להיות מאוד כבד, משמעותי. תסמינים נוספים שקשורים לשרירנים הם כאב. הכאב נובע ממתיחה של הקפסולה של הרחם, מהדופן של הרחם, והכאב יכול להיות בזמן המחזור החודשי או אפילו על פני שאר החודש. יש 3 מיקומים טיפוסיים. סוג ראשון אנחנו קוראים לו סאבסרוזי, מתחת לקליפה החיצונית של הרחם, בדומה לקקטוס שיש עליו את הגידולים האלה, יכול להיות אחד, יכולים להיות רבים. המקום השני הוא אינטרמורלי, בתוך הדופן, בין הדופן החיצוני לדופן הפנימי של הרחם. והסוג השלישי הוא סאב-מוקוזלי, תת-רירי. החשד הקליני מתעורר אצל הרופא על פי התלונות שדיברתי, דימומים, כאבים, ירידה בפוריות, ובבדיקה גינקולוגית פשוטה, הגינקולוג יכול לאמוד במישוש את גודל הרחם. גודל הרחם בדרך כלל הוא בגודל של האגרוף הזה, אבל אם הרחם הוא גדול, אנחנו בדרך כלל מדברים בשבועות של הריון. יש לך שרירן, הרחם שלך מוגדל 12 שבועות או 20 שבועות. אנחנו משווים את זה לגודל של הריון. כמובן שזה רק באופן סימבולי. בדיקה נוספת שאנחנו משתמשים בה הרבה מאוד היא בדיקת האולטרסאונד, שנמצאת אצל כמעט כל הגינקולוגים במרפאה. באולטרסאונד ניתן למצוא איפה השרירן נמצא, כמה שרירנים כאלה יש ומה הגודל שלהם. בשרירנים סאב-מוקוזליים, בתוך חלל הרחם, אנחנו יכולים לראות אותם באמצעות היסטרוסקופ, סיב אופטי עדין, שהיום אנחנו מכניסים אותו במרפאה, ללא צורך בהלחוש או בשימוש מכשיר כלשהו. הסיבים הם מאוד עדינים, דרך צוואר הרחם אנחנו נכנסים ומזהים את השרירן שבולט לתוך החלל, מה הגודל שלו, מה המיקום שלו. היסטרוסקופיה ניתוחית גם יכולה לפתור את הבעיה. בניתוח, זה כבר בהרדמה, אנחנו נכרות על ידי סכין חשמלי, תחת הסתכלות היסטרוסקופית את השרירן עד הבסיס שלו. פעולה כזאת היא מתבצעת כמעט תמיד אצל נשים שמעוניינות להיכנס להיריון בטיפולי הפריה. אם אנחנו נראה שרירן סאב-מוקוזלי, אנחנו נמליץ בוודאות להוריד את השרירן הזה כדי לשפר את התוצאות. אם השרירן נמצא בתוך דופן הרחם או מבחוץ, אנחנו לא נוכל להגיע אליו בהיסטרוסקופיה. נדרשת כניסה לבטן, יש 2 שיטות עיקריות לעשות את זה. השיטה הקלאסית היא לפתוח חתך בדופן הבטן, בדומה למה שמתבצע בניתוח קיסרי, לזהות איפה נמצאים השרירנים, לכרות אותם בין על פני הרחם, בין פתיחה של דופן הרחם והוצאה של השרירנים ותפירה בחזרה. הגישה החדישה יותר היא גישה לפרוסקופית, בה נכנסים בחתך זעיר מתחת לטבור, מזהים את השרירן, כורתים אותו ותופרים בחזרה את דופן הרחם. קיימות חלופות לגישה ניתוחית, החלופה הנפוצה יותר נקראת אמבוליזציה. כיוון שהשרירנים הם גידולים שניזונים מדופן הרחם ומהספקת הדם שלו, ניתן על ידי צנתור דרך המפסעה להגיע לאורכי הרחם ולסתום אותם עם חלקיקים קטנים. שיטה חלופית אחרת שמבוצעת כיום בישראל בשיבא היא שיטת ההייפוס, שבה מרכזים קרן אולטרסאונד למוקד השרירן ולמעשה גורמים לנזק לשרירן. כל זה מבוצע תחת הנחיה של MRI. יש טיפולים תרופתיים שבהם אנחנו משתמשים גם באנדומטריוזיס, גם בטיפולי פוריות, שפוגעים בציר המרכזי בין ההיפופיזה לבין האיברים הגינקולוגיים, ולמעשה מורידים את רמת ההורמונים. טיפול כזה שניתן בדרך כלל בזריקה אחת לחודש, ה-GnRH אנלוג, יעיל לתקופה מסוימת. יש בו כמובן תופעות לוואי שדומות לתופעות של גיל המעבר, והוא יכול בדרך כלל לשמש כגשר כדי לדחות מעט או לשפר את התסמינים, עד לטיפול שהוא טיפול יותר דפיניטיבי.